אתם מאזינים לפשוט עברית עם עומר גלילי. שלום לכם, מאזינות ומאזינים יקרים. מה קורה? מה המצב? אני לא יודע איפה אני תופס אתכם. אם זה בדרך לעבודה, בבית או בחדר הכושר, אבל אני מאוד מקווה שעובר עליכם יום על הכיפק, ושבוע נהדר. אז ברוכים הבאים לפרק מספר 45. והיום אנחנו הולכים לדבר על ביטויים בעברית שקשורים לידיים. כשישבתי להכין את הפרק הזה, הבנתי די מהר שיש לי בעיה. יש כל כך הרבה ביטויים מעולים שקשורים לידיים, עד שלא ידעתי על מה לוותר. בסוף מצאתי פתרון יצירתי. במקום להכניס רק ביטוי אחד לכל דוגמה, כמו שאני עושה בדרך כלל, החלטתי הפעם להכניס פנימה את כל הביטויים שמתאימים לפי ההקשר. ככה יוצא שאתם מקבלים 3 סיפורים סופר מעניינים שקשורים לידיים. אבל רגע לפני שאנחנו מתחילים, הנה תזכורת קטנה וחשובה. אם אתם רוצים להעמיק עוד בלמידת העברית שלכם, בעמוד הקופי שלי תמצאו טרנסקריפט מלא וגם תרגילים שמתאימים לכל פרק. ואם אתם נהנים מהפודקאסט ומרגישים שהוא עוזר לכם ללמוד עברית, אני אשמח מאוד אם תעקבו ותדרגו אותו. כל הכישורים מחכים לכם ממש כאן, באינפו של הפרק. טוב, מה אתם אומרים? שנתקדם? אז בואו נפסיק לשבת בחיבוק ידיים ונפשיל את השרבולים. כי היום אנחנו הולכים לדבר על ביטויים בעברית שקשורים לידיים. יאללה, אנחנו מתחילים. My hands go clicking, my hands go digging. My hands can ride and hold, my hands can rock and roll. My hands go pop, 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 pop. My hands go stop, pop, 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 pop. My hands go from side to side, my hands can wave goodbye. My hands go up and down, my hands help me count. My hands go pop, pop. הסיפור הראשון שלנו להיום עוסק בשינוי גדול בחיים. לפעמים אנחנו תקועים בעבודה שלא ממש מתאימה לנו, או שהחיים פשוט מכריחים אותנו להתחיל משהו חדש לגמרי, ממש מאפס. וזה דורש המון אומץ לעשות משהו. במיוחד כשכל האנשים מסביב לא מאמינים בנו, וחושבים שאין לנו את הכישרון המתאים. בואו נשמע מה קרה לתומר, שביום אחד החליט לעזוב את עולם ההייטק ולעשות טוויסט מטורף בקריירה שלו. תומר היה מהנדס תוכנה בסטארט-אפ נחשב. היו לו חיים חלומיים, משכורת גבוהה מאוד, רכב ספורט
מהחברה וכרטיס חופשי לאכול במסעדות בכל מקום שהוא רוצה. מעולה. העתיד של תומר נראה בטוח לגמרי. אבל אז הגיע גל פיטורים גדול בהייטק. ופתאום, באמצע יום העבודה, עוד לפני ארוחת הצהריים, האחראי של תומר קרא לו לשיחה, והודיע לו שהוא מפוטר. תוך רגע, תומר מצא את עצמו ללא ביטחון כלכלי, ובלי לדעת מה הוא יעשה עם החיים שלו. אחרי כמה שבועות של דיכאון, שבהם תומר בקושי יצא מהמיטה, ורק הזמין משלוחי אוכל מול הטלוויזיה, הוא הביט בעצמו במראה ואמר, תומר, קח את עצמך בידיים. אתה חייב לעשות משהו, כי אחרת אתה פשוט לא תחזיק מעמד. באותו רגע, תומר הבין ששנים של ישיבה על כיסא, כתיבת קוד ופגישות בזום, פשוט חנקו אותו. הוא לא רצה יותר את החיים הווירטואליים שיש במשרד. הוא רצה לצאת החוצה, לפגוש אנשים, ולראות בסוף כל יום תוצאות אמיתיות בעיניים, ולא רק לעשות פולו-אפים במיילים אינסופיים. תומר חשב שהדרך הכי טובה לעשות שינוי בחיים שלו היא דווקא בעבודת כפיים. ואם כבר עבודה פיזית עם הידיים, אז למה לא להיות שיפוצניק? פתאום המחשבה על לצבוע קירות, לתקן דלתות ולהחליף חלונות בדירות של אנשים שהוא לא מכיר, נראתה לו כמו עבודה מהחלומות. ואתה נותן להם את תכלם ביתו, כמוהו פותח את ידיך, משביע לכל חי רצון. ברוך אתה אדוני מלך העולם, מוציא לחם לארץ. בערב יום שישי, בזמן הארוחה המשפחתית, תומר החליט לשתף את הרעיון שלו עם כולם. אבל להפתעתו, במקום לשמוח ולפרגן לו, הם הרימו גבה והתחילו לתת לו ביקורת. אף אחד לא הבין איך הוא מוכן לוותר על משכורת כל כך גבוהה ועל היוקרה והמוניטין של עולם ההייטק בשביל לעבוד בעבודה פיזית קשה, בעבודת כפיים. אבל מעבר לכסף ולמוניטין, כולם היו בטוחים שאין לו שום סיכוי להצליח. כי בתור הייטקיסט שיושב כל היום מול המחשב, הם היו בטוחים שיש לו 2 ידיים שמאליות, ושהוא לא יודע אפילו איך להחזיק פטיש ומסמר. בסוף הארוחה, תומר יצא החוצה כדי לנשום אוויר ולהתאוורר. הוא ממש לא ציפה לכזאת תגובה מהמשפחה שלו. אבל בדיעבד, זאת אומרת, במחשבה לאחור, הוא כן היה צריך לצפות לכזאת תגובה מהמשפחה שלו. והוא סתם יצא טמבל שהוא בכלל סיפר להם על התוכניות שלו. בדיוק באותו הרגע, הטלפון של תומר השמיע צליל של הודעת וואטסאפ. זה היה בוריס, חבר שלו, שעבד איתו בהייטק בחברה הקודמת.
תומר הוציא את הטלפון מהכיס ושמע את ההודעה. תומר, שמעת? מגייסים עכשיו עובדים לחברה חדשה ומטורפת. כדאי לך להזדרז ולשלוח קורות חיים כמה שיותר מהר, לפני שיגמרו המקומות. זאת הזדמנות שצריך לתפוס אותה בשתי ידיים. באותו רגע, תומר כמעט נשבר. הוא היה מוכן להרים ידיים מהחלום החדש שלו. הוא היה מוכן לוותר ולחזור לשלוח קורות חיים. הוא אפילו נכנס ללינקדין שלו דרך הטלפון, ועבר שוב על כל הפרטים, וכמעט שלחץ על כפתור השליחה. אבל אז הוא עצר, והבין שהוא באמת לא רוצה להיות שם. אז הוא קיבע את הטלפון, הרים את הראש, וחזר אל הבית של ההורים שלו. באותו רגע הוא ידע שלא משנה מה אחרים יחשבו ומה הם יגידו. הוא מתכוון להפשיל שרבולים וללכת על החלום שלו בכל הכוח. בתוך שבוע, תומר קנה טנדר משומש. יד שנייה. הוא מילא את הטנדר בכלי עבודה, והתחיל ללמוד את המקצוע מהבסיס, ממש מההתחלה. בשלב הראשון, שום דבר לא בא לו בקלות. לא עבודת הכפיים, לא הלקוחות שקשה מאוד למצוא, ולא המצב הכלכלי שלו, שכל הזמן הראה מספרים אדומים בחשבון הבנק. אבל תומר לא ויתר, הוא לא הרים ידיים. הוא עבד יום ולילה, ובנה את השם שלו מאפס, ב10 אצבעות. אחרי שנה של עבודת כפיים קשה, תומר התחיל סוף סוף את הפרויקט הגדול הראשון שלו. שיפוץ קומפלט של דירה בתל אביב. יום אחד, כשהוא בדיוק נכנס לדירה שהוא משפץ, הוא גילה שחסרים לו כמה חומרים בשביל העבודה. אבל במקום לחזור למחסן שלו, הוא החליט לרדת לקנות אותם בחנות לחומרי הבניין שהייתה בתוך השכונה. בחור צעיר, אתה צריך עזרה שם? כשהמוכר בחנות ראה את תומר עם המשקפיים והמראה של ההייטקיסט, הוא חשב שהוא יוכל לעבוד עליו, ולמכור לו דברים יקרים שהוא בכלל לא צריך. אבל תומר הרים את היד באוויר ועצר אותו. חביבי, מה אני נראה לך? לא עשו אותי באצבע. אני יודע בדיוק מה אני רוצה. אז תביא לי בבקשה רק את מה שביקשתי, ואל תנסה למכור לי דברים שאני לא צריך. המוכר קצת נבהל מהישירות של תומר. הוא התנצל מיד, ואפילו עשה לו הנחה גדולה במחיר, כזאת שהוא בדרך כלל נותן רק ללקוחות הקבועים שלו. בדרך החוצה מהחנות, כשתומר היה עם הארגזים בידיים, הוא פתאום פגש את בוריס, החבר שלו מהסטארט-אפ הקודם. זה ששלח לו את ההודעה על המשרה החדשה. בוריס, שתמיד היה מחוייך ובמצב רוח טוב,
נראה היום עייף ומודאג. כשתומר שאל אותו מה קורה, בוריס סיפר לו שהמצב בחברה החדשה ממש לא טוב. הוא אמר לו שיש בלגן מטורף, ויד ימין לא יודעת מיד שמאל. זאת אומרת שכל אחד עושה את מה שהוא מבין, ואין הוראות ברורות, אלא להפך, יש מלא בלגן. בנוסף לזה, בוריס סיפר לו שהחברה הפסידה המון לקוחות, ויש שמועות על גל פיטורים שיכול להגיע בקרוב מאוד. בשלב הזה, בוריס סוף סוף הרים את הראש והסתכל על תומר. הוא נראה מופתע לראות אותו בלי חליפה, ועוד עם בגדי עבודה. וואו, תומר, הוא אמר לו. אני רואה שבסוף הלכת על עניין השיפוצים בכל הכוח, אה? תומר חייך עליו ואמר, תשמע אחי, יש לי ים עבודה. הידיים שלי פשוט מלאות. אני אפילו אומר לאנשים שאין לי זמן לקחת עוד פרויקטים, ושהם יצטרכו לחכות. וואלה, אמר בוריס, ונאנח בקול מתוסכל. ואתה יודע מה הכי טוב? שאל אותו תומר. לפחות כאן, בשיפוצים, אתה לא צריך להעמיד פנים ולשחק אותה נחמד לאנשים שאתה לא סובל. גם אף אחד לא מחליט לפטר אותך באמצע היום, עוד לפני ארוחת צהריים. עכשיו, כשאני עובד באופן עצמאי, אני סוף סוף מרגיש שהכל נמצא בידיים שלי. תשמע, תומר, אני ממש מקנא בך, אמר בוריס. עכשיו אני מבין שזה בדיוק מה שהייתי רוצה שיהיה לי בעבודה. אתה יודע מה? אמר תומר. אם תהיה מוכן להפשיל שרבולים ולעבוד קשה, אתה יותר ממוזמן לבוא לעבוד איתי. רציני איתי? התפלא בוריס. כן, כן, אני סופר רציני. עובד טוב כמוך, זה בדיוק מה שאני צריך. בוריס חשב לרגע והסתכל על תומר. וברגע אחד, החיוך הישן שלו חזר אל הפנים. האמת היא שזה נשמע מצוין. אני כבר עכשיו מסכים. אני לוקח את ההצעה שלך בשתי ידיים. לפעמים, כשאנחנו מנסים לעזור לחבר או לעבוד יחד עם מישהו, הצד השני פשוט מנצל את המצב ואת טוב הלב שלנו. זה קורה בהמון סיטואציות. בעבודה, בין חברים, ובמיוחד באוניברסיטה, כשצריך להגיש עבודות יחד. ותמיד יש מישהו שמתאמץ קצת פחות. בואו תקשיבו לסיפור הבא, שבטח מוכר לכם, בין אם הייתם פעם סטודנטים, ובין אם לא. דנה ומיה הן חברות טובות. הן לומדות יחד עוד מהשנה הראשונה במגמת כלכלה באוניברסיטת תל אביב. כדי לסיים בהצלחה את הסמסטר השני, הן היו חייבות להגיש עבודת מחקר ענקית של לא פחות מ-35 עמודים. בהתחלה, הכל הלך מעולה. הן ישבו ימים שלמים בספרייה,
ועבדו יחד כתף אל כתף. ממש לא נפרדו. דנה חיפשה את הנתונים בכל מנועי החיפוש, ומיה כתבה את כל ההסברים במחשב. הן היו פשוט צוות מושלם. אבל אז, שבוע לפני תאריך ההגשה, משהו השתנה. מיה הפסיקה פתאום לענות להודעות, ובפגישה הבאה שלהן, בסניף ארומה, היא הגיעה באיחור של חצי שעה, ובידיים ריקות, בלי הלפטופ שלה, ובלי הדפים שהיא הייתה צריכה להכין לפגישה. מיה הסתכלה על דנה, ובמקום להסביר לה איך היא מעיזה להגיע לפגישה בידיים ריקות, היא פשוט סיפרה לה בהתלהבות שיוני, בן הזוג שלה, הפתיע אותה עם כרטיסי טיסה לסוף שבוע באילת, במלון 5 כוכבים, ושהטיסה היא למחר בבוקר. דנה הסתכלה עליה ולא ידעה מה לומר. היא פשוט הייתה בשוק. הקטע הוא שמיה לא עצרה שם. היא אמרה לה את המשפט הבא: דנה, את החברה הכי טובה שלי. תאמיני לי שאחרת לא הייתי מבקשת. פשוט אני חייבת לארגן עוד כמה דברים דחופים לנסיעה, ואין לי זמן לכלום. את יכולה בבקשה לעבור על התיקייה שפתחתי בדרייב ולתקן שם כמה שורות באקסל? מה זה יעזור לי? את לא מבינה. דנה ממש לא אהבה את הקטע שמיה עשתה לה. כאילו שאין לה מה לעשות בחיים, והיא גם צריכה לטפל במשימות של מיה. אבל לא היה לה נעים להגיד, והיא הסכימה. התיקון הקטן שמיה ביקשה ממנה גרם לה לעבוד עד 2 בלילה, ומנע מדנה לטפל בדברים אחרים שהיא רצתה לעשות. אבל מיה לא עצרה שם. ביום שישי בצהריים, תוך כדי שהיא יושבת בבריכה באילת, היא שלחה לדנה מבול של הודעות קוליות לוואטסאפ. שתדעי לך שאת פשוט מלכה. אין עלייך. תמיד כשאני עובדת איתך, אני יודעת שאני נמצאת בידיים טובות. רציתי לבקש אם תוכלי לכתוב גם את הסיכום של הפרויקט. זה ממש בקטנה, רק 2 עמודים. ודרך אגב, אם מדברים על הצלה, את יודעת שהמציל כאן בבריכה הוא ממש ממש חתיך? את רוצה שאני אבקש בשבילך את מספר הטלפון שלו? יאללה, תגידי לי מה את חושבת. אני מחכה כאן. ביי יוש. באותו רגע, דנה תפסה את הראש בידיים וכמעט השתגעה מרוב עצבים. אחרי שרשרת ההודעות המעצבנות האלה שהיא קיבלה ממיה, כבר לא עניין אותה כלום. לא החופשה שחבר של מיה ארגן לה, וגם לא החברות שלהן. כל מה שדנה רצתה, זה פשוט לצעוק על מיה ולשים אותה במקום. אז היא לחצה על הכפתור בטלפון, ושלחה לה הודעה אחת בחזרה. תגידי מיה, את השתגעת? נותנים לך אצבע
ואת רוצה את כל היד? עזרתי לך פעם אחת, אבל אני לא הולכת לכתוב 2 עמודים לבד, בזמן שאת יושבת בבריכה באילת ושותה קוקטיילים. אז או שאת פותחת את הלפטופ בחדר במלון, ומסיימת את החלק שלך, או שהשם שלך פשוט לא מופיע על העבודה. הבחירה בידיים שלך. בשלב הזה, מיה הבינה שהיא הגזימה לגמרי. היא התנצלה בפני דנה, ובפני בן הזוג שלה. כי במקום לצאת איתו למסעדה בערב, היא נשארה במלון והזמינה פיצה. והיא עבדה כמעט כל הסופש מול המחשב כדי לסיים את החלק שלה. המטרה שלי כאן היום היא להתחיל לתת לכם שעתיים. ביום ראשון, כשדנה ומיה נפגשו באוניברסיטה כדי להגיש את העבודה, מיה הסתכלה על דנה ונתנה לה חיבוק חזק. תודה שהתעקשת איתי, היא אמרה לה. בפעם הבאה אני מבטיחה שנשלב ידיים ונעבוד יחד לאורך כל הדרך. הסיפור האחרון שלנו להיום מדבר על סיטואציה לא כל כך נעימה, שלרוע המזל רובנו נתקלים בה לאורך החיים שלנו. אנשים שמנסים לעבוד עלינו. זאת אומרת, לשקר לנו או להרוויח על חשבוננו. אחת השאלות הגדולות היא מה אנחנו עושים כשדבר כזה קורה. האם אנחנו נלחמים ומנסים לשנות את המצב, או שאנחנו מחליטים לוותר ולשכוח מזה? כי בהרבה מקרים, אם אתה נלחם מול מי שעבד עליך, אתה מבזבז זמן יקר והמון אנרגיות. ובנוסף, אתה גם אף פעם לא יודע לאן זה יכול להגיע, ואם זה באמת שווה את זה. בוא נשמע מה קרה לנועה, בחורה צעירה שבסך הכל חיפשה דירה להשכרה בתל אביב. כבר 3 חודשים שנועה מחפשת דירה בתל אביב. מרוב חיפושים כבר לא ממש אכפת לה אפילו איזו דירה. העיקר שהיא תוכל לשלם עליה, ושהיא לא תתפרק לגמרי ברגע שהיא תנסה לקדוח חור בקיר. גם השכונה שבו היא תגור כבר לא כל כך חשובה לה. אם קודם היא החליטה שהיא אף פעם לא תגור ביפו או בדרום העיר, ושהיא גם לא רוצה לחיות באזור שיש בו עבודות של הרכבת הקלה, היום זה כבר לא אכפת לה. היא הרימה ידיים, והיא מוכנה לקבל כמעט כל דבר שיציעו לה. תקשיבו, כי זה לכאורה בויוס, הסוג של בורקס טורקי, ספרדי, הכי טעים בישראל. באיזה מניה כדאי להשקיע? I was about to spend months building an online course without... תראו, יש לי חבורת רווקות. באחד הימים, בזמן שנועה גללה בפייסבוק, היא ראתה מודעה לדירה שנראתה לה פשוט מושלמת. התמונות הראו מטבח קטן ומודרני. הקירות היו לבנים ונקיים,
ומחדר השינה היה חלון גדול שפונה לחצר אחורית ירוקה ושקטה. והשוס הגדול, זאת אומרת, החלק הכי טוב בסיפור, היה המחיר. הדירה הזאת הייתה בדיוק בתקציב שלה, והלוקיישן גם מצוין, ממש בלב העיר, רק 10 דקות הליכה מהעבודה. נועה ידעה שבתל אביב כל דירה כזאת שמתפרסמת נחטפת בתוך דקות. היא ידעה שאם היא לא תרוץ לשם עכשיו, היא פשוט תפסיד את הדירה עוד לפני שהיא בכלל ראתה אותה במציאות. נועה החזיקה אצבעות שהדירה עדיין פנויה. היא התקשרה מיד למספר של המתווך שהיה רשום במודעה. למזלה של נועה, היא הייתה הראשונה שהתקשרה. איך שהיא קיבלה מהמתווך את המיקום של הדירה, היא עלתה לאופניים ונסעה לשם בטיל. בכניסה לבניין היא פגשה גם את בעל הדירה וגם את המתווך. זה שאחראי להראות את הדירה. שניהם היו נחמדים מאוד. הם חייכו אליה ואמרו לה, תשמעי, נועה, יש לך מזל ענק. הדירה הזאת היא מציאה של פעם בחיים. הכל פה חדש. אפילו עדיין מריחים את הצביעה. נועה עלתה במדרגות עד לקומה האחרונה. היא הסתובבה בדירה, ובאמת זה היה נכון. הצבע על הקירות עדיין היה טרי. זאת כנראה גם הייתה הסיבה שכל החלונות בדירה היו פתוחים לרווחה. זאת אומרת, פתוחים עד הסוף. מבחוץ נכנסה פנימה בריזה נעימה, ונועה פתאום שמה לב שבניגוד לדירות האחרות שהיא ראתה בתל אביב, בדירה הזו היה הרבה פחות רעש שהגיע מהרחוב. היא עשתה עוד סיבוב מהיר בכל החדרים, כדי לראות שהיא לא שכחה להסתכל על כלום, וכשהיא חזרה לסלון, היא קלטה את המתווך ואת בעל הדירה מדברים בשקט. ממש מתלחשים. נועה לא יחסה לזה הרבה חשיבות, וגם לא היה לה זמן לחשוב על זה. כי בדיוק באותו רגע היא שמעה שמאחורי הדלת יש כבר אנשים כמוה שעומדים ומחכים בתור. סליחה? נועה? תשמעי, אם את מעוניינת בדירה, אנחנו צריכים שתחתמי לנו במקום. אמר לה המתווך ונתן לה את החוזה. יש מצב שאני לוקחת את החוזה לבדיקה וחוזרת אליכם עוד כמה שעות? נועה שאלה. אני פשוט רוצה להתייעץ ולבדוק אותו כמו שצריך. אני מצטער. ענה המתווך. כמו שאת רואה, יש כאן תור ענק בחוץ, והשעה עוד לא 10 בבוקר. אם את לא בטוחה שאת מעוניינת לחתום, אנחנו נהיה מחויבים להראות את הדירה גם למי שבא אחרייך. אבל עדיין, אני הגעתי לפה ראשונה, אמרה נועה וניסתה להתווכח. זה נכון, אמר המתווך. אבל את חייבת להבין שאם יציעו לנו מחיר גבוה יותר, אז אנחנו ניקח אותו. טוב, אמרה נועה, אני מבינה. ובאמת שהיא הבינה. כי ככה זה עובד היום בתל אביב. אם היא לא תחתום על המקום,
מי שיבוא אחריה כדי לראות את הדירה, בטח יציע לבעלים מחיר כזה שהיא לא תוכל לעמוד בו. ואז היא שוב תפסיד את הדירה, ושוב תחזור לחפש. בגלל זה, הלחץ של המתווך, כדי שהיא תחתום במקום, היה די ברור. נועה נאנחה. היא לקחה את החוזה, קראה אותו בצ'יק צ'ק, תוך כדי עמידה, וסגרה על המקום. בימים הראשונים, הכל היה סבבה. נועה ממש אהבה את הדירה. וככה גם כל החברים שבאו לבקר אותה בחנוכת הבית. בזמן המסיבה, שנועה ארגנה לכבוד הדירה החדשה, הם ממש עפו על המקום, ואמרו לה שזו מציאה אמיתית, ושאין היום דברים כאלה בתל אביב. נועה הייתה בטוחה שהיא הבחורה הכי בת מזל בעיר, ושעכשיו כל מה שחסר לה זה למצוא סוף סוף בחור רציני. ואז באמת הכל יסתדר לה בחיים. חודש אחרי המעבר לדירה, הגיע החורף, ואיתו גם הגשם הראשון. בשעה 3 לפנות בוקר, בזמן שנועה ישנה שינה עמוקה, היא הרגישה פתאום טיפות של מים מטפטפות מהתקרה. נועה קמה בבהלה. היא הדליקה את האור שליד המיטה, וקלטה שהמיטה שלה רטובה לגמרי, ממש מוצפת. ולא רק זה, כל הקירות הלבנים והיפים של הדירה היו פתאום שחורים לגמרי, ומלאים בעובש וברטיבות. נועה הייתה בשוק. היא הייתה בהלם. היא לקחה את הטלפון והתקשרה מיד לבעלים של הדירה. להפתעתה, למרות שהיא סיפרה לו בדיוק מה קורה בדירה שלו, הוא ממש לא התרגש ונשאר אדיש. הוא אפילו לא הציע לתת לה יד ולעזור לה. מה את בדיוק רוצה שאני אעשה? תראי מה השעה עכשיו, הוא אמר לה. חוץ מזה, זה לא אחריות שלי. אני נתתי את הדירה למתווך כדי שישפץ לי אותה. זאת האחריות שלו. תקשרי אליו בבוקר ודברי איתו. באותו לילה, נועה כמעט ולא עצמה את העיניים. לא רק בגלל הכעס והעצבים. היא גם הייתה צריכה להוציא את כל הבגדים הרטובים מהארונות, וגם להרים חלק מהרהיטים והמכשירים האלקטרוניים כדי שלא יירטבו. זה היה פשוט אסון. ב9 בבוקר היא צלצלה למתווך, בדיוק כמו שהבעלים של הדירה אמר לה. אבל במקום לעזור לה, המתווך אמר לה שהרטיבות בדירה בכלל לא קשורה אליו, ושהיא צריכה לפתור את זה מול הבעלים של הדירה. נועה פשוט התחרפנה. זאת אומרת, ממש, אבל ממש התעצבנה. זה היה כאילו יד אחת לא יודעת מהיד השנייה. היא אמרה למתווך שגם בעל הדירה אמר לה בדיוק את אותו הדבר, ושכל אחד מהם שולח אותה לאדם השני. בשלב הזה, המתווך
איבד את הסבלנות, וענה לה בטון לא יפה. שמעי חמודה, מצטער להגיד לך, אבל זה כבר לא בידיים שלי. התפקיד שלי זה להראות את הדירה, ולהכין את החוזה. אני לא מתעסק עם בעיות שקורות בדירה אחרי שהחוזה נחתם. את זה את צריכה לפתור עם בעל הדירה, לא איתי. נועה הרגישה מתוסכלת ועצבנית. היא הבינה שהיא נפלה בפח. זאת אומרת שעבדו עליה, שרימו אותה. היא יצאה מהדירה וירדה במדרגות, ובמקרה, בדרך למטה, היא פגשה את השכנה מהקומה הראשונה. את הדיירת החדשה שגרה בקומת הגג, נכון? היא שאלה את נועה. אני מצטערת להגיד לך את זה, אבל בעל הדירה שלך והמתווך שלו הם זוג נוכלים, זוג רמאים. הם עשו יד אחת כדי למצוא מישהי כמוך, מישהי שתהיה מוכנה לשלם על הדירה המצ'וקמקת הזאת. רגע, אמרה נועה, כשאת אומרת שהם עשו יד אחת, למה בדיוק את מתכוונת? אני מתכוונת לזה שהם עובדים יחד, בשיתוף פעולה ביניהם, בלי שהדיירים יודעים. המתווך מביא אנשים כדי לראות את הדירה. הוא משקר להם שהכל בסדר, ולוחץ עליהם כדי לחתום על החוזה. ובתמורה הוא מקבל דמי תיווך גבוהים. והבעלים מקבל דיירים שלא יודעים על מה הם חתמו. תשמעי, אני דיברתי עם שניהם על הנזילה בדירה, אבל כל אחד שלח אותי לשני, אמרה נועה. עכשיו אני גם מבינה למה. אצלם זה תמיד עובד ככה, השכנה צחקה. יד רוחצת יד. הוא דואג לו, וההוא דואג לו. את הבנת? את יודעת כמה צעירים כמוך אני ראיתי פה? כל אחד מחזיק פה מעמד עד הגשם הראשון, ומיד אחר כך בורח מהדירה. אם זה ככה, שאלה נועה, אז איך זה שאף אחד לא מתלונן עליהם ותובע אותם? זה פשוט מאוד, אמרה השכנה. כל מי שבא לגור כאן כל כך מרוצה מזה שהוא הצליח לקבל חזרה את הפיקדון, ושהבעלים נותן להם לצאת מהחוזה בלי שום כנס ובלי בעיות, שהם פשוט מוותרים. באמת? אמרה נועה. אז תדעי לך שאני לא מתכוונת לוותר להם. אני לא מוכנה לשבת בחיבוק ידיים. שתדעי לך שזה מה שכולם אומרים, חייכה השכנה. כולם מדברים על זה שצריך לעשות משהו נגד בעל הדירה והמתווך. אבל אז הם מתחילים להבין כמה כאב ראש זה, וכמה עורכי דין זה עסק יקר. ובינתיים יורד עליהם גשם בתוך הבית, ואין להם איפה לשים את הבגדים שלהם. אז הם מחליטים פשוט לוותר. אז אני לא כמו כולם, אמרה נועה. אני לא מתכוונת לוותר. אני לא מתכוונת להרים ידיים. מצידי ללכת איתם עד לבית המשפט. מותק, אמרה לה השכנה, כאן זה תל אביב. אני מציעה לך לחשוב על זה עוד קצת. בינתיים, קחי את המספר של בעלי. יש לו חברת הובלות. אם בסוף את מחליטה לצאת מהדירה, הוא יעשה לך מחיר טוב. מחיר שלא תמצאי בשום מקום אחר בתל אביב. נועה לקחה את כרטיס הביקור
של בעלה של השכנה. היא הביטה בו, והבינה שהיא עומדת בפני החלטה לא פשוטה. האם לוותר ולהרים ידיים, או לעמוד על שלה ולהסתכן? היא סגרה את האצבעות על הכרטיס, הסתכלה למעלה, לכיוון הדירה שלה, ולקחה נשימה עמוקה. היא ידעה שלמרות הכל, ההחלטה עדיין נמצאת בידיים שלה. זהו, זה הכל להפעם. אני רוצה לומר תודה ענקית למאזין א' זלצמן, שעשה מנוי, וגם למרטין שהחליט לתרום לפודקאסט. המון המון תודה לכם. ולפני שנסיים, תזכרו שאם אתם רוצים לקבל את הטרנסקריפט המלא של הפרק ולתרגל את כל הביטויים של היום, דף העבודה מחכה לכם בעמוד המנויים שלי. הלינק נמצא ממש כאן באינפו, יחד עם כל הכישורים לתמיכה ולקביעת שיעורים פרטיים. ולסיום, אני רוצה לומר לכם, המאזינים והמאזינות היקרות, המון המון תודה על ההקשבה והפרגון שלכם. אז אל תשבו בחיבוק ידיים. תמשיכו לתרגל את השפה העברית. ואנחנו נתראה בפרק הבא של פשוט עברית.